יש כמה דברים שצריך לשים עליהם לב לפני שמתחילים לעבוד עם הסימולציות. דבר ראשון, למרות שאנחנו לא מגישים את הקובץ TB Tower Clock, יש בסוף של הקובץ מודול לא ממומש שמתרגם מ-7 סגמה להקסה. כדאי לממש אותו בשביל הסימולציות, זה ממש מקל על הבדיקות. הם בטסט שלהם משתמשים בו ממש בסוף פה. חוץ מזה צריך לבדוק שהטיפוס של המודול פה תואם את השם של המודול שאתם מממשים פה, ובאותה צורה שהטיפוס של המודול פה תואם את השם של המודול הקטן שאתם מממשים פה. וזהו, חוץ מזה רק מימוש ואפשר לעבור לסימולציות. מבחינת העבודה עם המודלסים, כפי שמוסבר במדריך, אנחנו קודם לוחצים על שנית קומפייל, בוחרים קומפייל, ובה בוחרים את התיקייה עם כל הקבצים שמימשתם. בוחרים שם את שלושת הקבצים של השיעורי בית, לוחצים על קומפייל, יוצרים את ספריית וורק אם היא לא קיימת ולוחצים על done. אם עשיתם הכל נכון לא יהיו שגיאות והערות. אחרי זה לוחצים על לשונית simulate, בוחרים start simulation, ובספריית וורק בוחרים TB Tower Clock, זה מספיק בשביל לעשות את הטסט. ככה נראה חלון הסימולציה. אנחנו נבחר לעקוב אחרי גלים של השעון, של הריסט ושל שני אאוטפוטים, ונבחר גם לעקוב אחרי משהו פנימי בטאוור קלוק, נגיד אחרי אחד הרגיסטרים שיצרנו. אחרי זה אפשר לבחור את כל הגלים, ללחוץ כפתור ימני, רדיקס, ולהעביר אותם להקסה, זה ממש מקל על הקריאה אחרי זה. ועכשיו שוב בוחרים לשונית simulate, run ו-run all. אחרי שהריצה הסתיימה והגענו לסטופ, חוזרים לחלון הגלים, חוזרים לתחילת הסימולציה. עכשיו בטסט שלהם זה לוקח 50 עליות של השעון עד העלייה של הריסט. הנה העלייה של הריסט, היא נמצאת פה. בפיגור של מחזור שעון אחד הרגיסטר בפנים משתנה ומתחיל לספור את הזמן, ובפיגור של מחזור שעון נוסף היציאה מתחילה לספור את הזמן גם, שזה הרכיב הנוסף שמימשנו ב-TB Tower Clock בקובץ שלא מגישים. ואפשר גם לבדוק שההחלפה של השניות ועשרות שניות, ואם צריך גם דקות ועשרות דקות ושעות וכן הלאה, מתבצעת כמו שצריך.